שלום לכולם, היום י"ז בתמוז, יום ראשון, צום דחוי אמנם, אבל כולנו בצום. עכשיו השעה 7:13, זאת אומרת, עוד מעט אני יוצא מפה לבית הכנסת, מנחה, ערבית, סיימנו את הצום. והיום שלחתי לנוח ככה באזור 5:30-6, סתם חשבתי לעצמי, כאילו הרגשתי סבל מהצום. אז אמרתי לעצמי, כאילו, מה הקטע הזה של השם, כאילו, מה, איזה עניין יש לו שאנחנו נסבול? מה זה נותן לו? מה הוא מרוויח? מה זה נותן שאני סובל? כאילו, הרי בעצם, תחשבו, בעצם השם כאילו קבע שיהיה 5 צומות בשנה, אז 5 פעמים בשנה, כאילו, חייבים לסבול. עכשיו, בואו נוציא רגע מהאופציות את זה שהשם רוצה להתעלל בנו, בסדר? אני יודע שזה יכול לעלות אצל חלק מהאנשים, אבל השם לא רוצה להתעלל בנו. יש פה איזושהי סיבה. אז מה שעלה לי, זה דבר מאוד פשוט, זאת אומרת, חשבו על זה רגע, איך ייתכן ליצור מצב של בחירה בלי ליצור מצב של התגברות. והתגברות חייבת להיות על קושי, וקושי חייב להיות משהו לא נעים, לפחות בהתחלה. איך אני יכול ליצור מצב? אני עכשיו רוצה לברוא עולם שיש בו בחירה. אני רוצה להעניק לאנשים, אני רוצה ליצור איזושהי, לא הייתי קורא לזה תחרות, אבל ליצור איזשהו תחרות אתגרים כזה, לא בין אנשים, אלא כל אחד לעצמו. אז נגיד אני אלוקים, אני רוצה ליצור עכשיו כזה עולם עם תחרויות כאלה. אז איך אני אצור משהו מאתגר שתהיה בו בחירה לבן אדם לעשות או לא לעשות, אם הכל נעים וזה אדם, אני לא יודע שהוא יעשה הכל, הוא הולך על אוטומט. חייב להיות, זה חייב, זה הכרח שיהיה דבר כזה, שיהיה לך סבל ואתה תתגבר ואתה תעשה למרות הסבל. זה הרבה יותר מורכב מזה, כן? כי צריך, זה צריך להיות מאוזן, זה צריך וכו' וכו', אבל בעיקרון, צריך להתגבר על סבל, ואחר כך אתה זוכה, כאילו בזכות ההתגברות. עכשיו, מה שקורה בעצם, זה שהשם לא מבקש מאיתנו לסבול. הוא מבקש מאיתנו להחליף הנאה רגעית בהנאה ארוכת טווח. זה בכל תחום בחיים. שימו לב, כל החיים שלנו בנויים ככה. אם זה באוכל בריא, ותקשיב, אתה רוצה ליהנות, אין בעיה. בוא. תתרגל ליהנות מאוכל בריא, אל תאכל זבל, תאכל אוכל בריא. מדי פעם אתה יכול לאכול זבל, הגוף שלך יסבול את זה. אבל באופן כללי, תאכל בריא. ואז אתה גם נהנה מתחושה של התגברות, וגם נהנה מהאוכל עצמו, כבר התרגלת, וגם נהנית לאורך זמן. וגם תקבל שכר על זה בעולם הבא. זאת אומרת, בעצם ההכרח הוא שכל... כל העולם הזה בעצם, תשימו לב, כל העולם הזה בנוי מבחירות. כל רגע אתה יכול לבחור. ברגע שאתה בוחר, תמיד זה לבחור, להתגבר, ותמיד זה משהו שכרוך בסבל. מסוים. תמיד זה משהו כזה. אתה תמיד, גם לקום מהמיטה ולעשות אפצ'י, זה סבל. אתה צריך עכשיו לקום, אתה צריך להרים את השרירים. זה, אוי, זה מאמץ, לכאורה, זה מאמץ. אז בעצם מה שיוצא לנו פה זה שהסבל בעולם הוא הכרח. זאת אומרת, זה חייב להיות, זה כמו בתחרות, חייב להיות איזשהו אתגר להתגבר עליו. עכשיו, איימה. פה זה נהיה קצת טריקי, פה זה נקודה שצריך לשים לב אליה. כשאני מתגבר, אני לא מתגבר נגד עצמי. אם אני מתגבר נגד עצמי, כאילו יש בפנים איזשהו כוח לא טוב, ואני עכשיו מתגבר עליו ומכריח אותו והולך קדימה כאילו, והוא כאילו מנסה לפרוט אותו. ובעצם איפה הוא הכוח הזה? אני מועך אותו כל פעם. לא, זה ממש לא. זה יותר דיסוננס מטורף, וזה גם לא נכון. גם לא נכון. השם נמצא בפנים. ממילא כל מה שיש בפנים, כל, איך כתוב? אין עוד מלבדו. כל הנברא אני בראתי. הכל השם ברא. גם את הכוחות שבפנים, גם הכוחות שלכאורה רוצים משהו לא טוב. מה בעצם ההתגברות? בהתגברות פה זה לברר את הטוב מהרע ולפעול מתוך הטוב. אבל בעצם, מה שיצא לנו בעצם שורה התחתונה זה,
זה שסבל זה הכרח, אבל זה לא הכרח לסבול מהסבל. למה? כי הסבל באמת זה המשמעות שצמודה לסבל הזה. נדבר על זה בווידאו נפרד. אבל בעצם, השם לא רוצה להתעלל בנו. זה חלק מהמערכת. בשביל לקבל תענוג גדול, אתה חייב לעבור דרך התגברות על קושי או על סבל קטן. רבי נחמן לסיום, רבי נחמן אומר, אנשים לא רוצים לסבול קצת, אז הם סובלים הרבה. אנחנו נמצאים בתוך מערכת כזאת, שאם אני בוחר בחירות אקטיביות, אז נכון שאני סובל קצת, אבל אני זוכה לאושר גדול. ואם אני נותן, לא רוצה לבחור בחירות אקטיביות, אז מה שיקרה, הבחירות ייבחרו בשבילי, מה שנקרא, ואז יהיה סבל גדול יותר. תודה רבה, צום קל למי שצם, שיהיה צום מועיל לכולנו. Thank you.